מיאלומה נפוצה היא סרטן של תאי דם פלזמה. במצב בריא, תאי דם אלה מייצרים נוגדנים שמעניקים הגנה חיסונית מפני זיהומים. במצב של מיאלומה, תאים אלו מתרבים בצורה לא מבוקרת וחיים זמן יותר ארוך. המחלה מתאפיינת בפגיעה בעצמות ולכן מכונה לעתים סרטן העצמות. על התסמינים של מיאלומה נפוצה ודרכי האבחון בסרטון הבא. מיאלומה נפוצה, או בשמה השני מולטיפל מיאלומה, היא מחלה ממארת של תאי פלזמה. תאי פלזמה הם תאים מייצרי נוגדנים, תאים של מערכת החיסון שלנו שמתגוררים בתוך החלק הפנימי של העצם, החלק האדום, והתפקיד שלהם באדם הבריא הוא לייצר טילים, או בשם המקצועי נוגדנים, המכוונים כנגד מחלות זיהומיות שונות, ועל ידי כך לתת לנו הגנה חיסונית. במיאלומה נפוצה, אחד התאים האלה עובר שינוי בצופן הגנטי שלו, שינוי נרכש שבזכותו יש לו יכולת להתרבות בצורה יתרה ולא למות, ולאט לאט מצטבר לו שבט של תאים שכולם נולדו ממקור אחד, והם יכולים כעת לגרום לתסמינים קליניים שונים. המחלה הזאת נפוצה בעיקר באנשים מבוגרים יותר, ועשויה להתייצג במספר בעיות רפואיות. כיצד המחלה מסתמנת? המחלה מסתמנת לעתים קרובות בכאבים בעצמות. התאים האלה נמצאים בתוך החלק הפנימי של העצם, בתוך מוח העצם, והם מסוגלים להפריש חומרים שגורמים לפירוק יתר של עצם ולהפרעה בבנייה של עצם, דבר שמסתמן לעתים קרובות ככאב. המחלה יכולה להסתמן גם כחולשה, עקב התפתחות של אנמיה, ירידה בהמוגלובין, עקב סגסוג של אותם תאי מיאלומה בתוך מוח העצמות, ואני מזכירה לכולנו שהתאים האלה מייצרים חלבונים. החלבונים האלה עשויים לשקוע בכליה ולגרום לפגיעה בתפקוד כלייתי. בין היתר יש גם שיבוש במערכת החיסון הבריאה, דבר שגורם לנטייה מוגברת לזיהומים. כיצד ניתן לאבחן את המחלה? לעתים המחלה מאובחנת באופן אקראי. אדם שהולך לבדיקות דם שגרתיות, בהיותו מרגיש מצוין, ורופא המשפחה מבחין בירידה בהמוגלובין, אנמיה, או בעלייה מסוימת ברמת החלבון. מאידך, בחלק אחר מן המקרים, המחלה מאובחנת, כפי שאמרנו מקודם, בגלל שינוי לרעה בתפקוד כלייתי, התפתחות חולשה משנית לאנמיה או כאבים גרמיים. בחלק מן המקרים אין צורך להתחיל בטיפול מיידית, אלא לבקש מן המטופל להגיע למרפאה לעתים קרובות ולהוסיף ולעקוב אחריו. במקרים אחרים יש צורך בהחלטה טיפולית מיידית, וזאת על מנת למנוע פגיעה כלייתית, פגיעה גרמית, וכמובן להביא לשיפור ניכר במצבו. על הגישה הטיפולית בכל אחד מן המקרים הללו והאופציות הטיפוליות העומדות לרשותנו, נשמע בסרטון הבא.